על ההיסטוריה, כאילו, על מלחמת העולם השנייה, אני אף פעם לא מצליח אותו. אם מישהו יכול לעזור לי איך לנצח אותו בתגובות, לא לנצח אותו, איך לעשות את ה-achievement של להפיל את היטלר, אני, אני לא הולך טוב, אני לא הולך להגיד את המילה הזאת עוד, אוקיי? בסדר. שנייה, אני עושה איזה משהו מאוד קטן. זה סתם, בגלל שאנחנו במוד אני עושה את זה. אוקיי, אז אנחנו הולכים להיות ותיקן ואנחנו הולכים להשמיד את איטליה. למה? כי איטליה הם מעצבנים אותי. אסור לי להגיד את המילים שאני רוצה, כי אם אני אגיד אותם, אין לי שם, צריך לצנזר חלק מהמילים. אז כן, ואז יוטיוב יסגרו אותי. אז אז, אז אוקיי. זה השומר של ותיקן נראה לי. כמה חיילים יש? אה, זה 101 חיילים, אוקיי. אני לא הולך לבזבז אותו, כי הוא יכול להיות מיליון חיילים. אז הוא לא טוב לי לבזבז. אני משנה רק רגע, לא אתה. ניסיתי למצוא מוד של ישראלי, אי אפשר, זה קשה. זה בלתי אפשרי למצוא מוד של ישראל. חיפשתי, המוד היחיד זה של 2018, משהו כזה, אז אי אפשר. אנחנו הולכים להשמיד את איטליה בדיוק כמו שאני הולך להשמיד כל אחד שלא הולך לעשות לי סאב. וכן, יש לי אותך, הוא האומנם צעצוע, אבל זה עדיין אקדח, ואני הולך... זה לא... טוב, בסדר. מי שצופה בזה תעשו סאב, אני צריך את זה. אם אתם רוצים לייבים אפשר רק אחרי 50 וכל זה. זה יהיה פשוט מעצבן ואין לי כוח, אז כן, תעשו סאב. המלצה ממני, זה לא משהו שחייב, זה פשוט המלצה. דרך אגב, הם ליברטיז, אז הם לא בדיוק כמו האפיפיורים. בסדר, אוקיי, הנה. נו, כן, אנחנו מפילים את איטליה, ברור. אוקיי, טוב, בזמן הזה אני אעשה... טוב, אז... נכון. אז... וגם אפשר לחקור משהו, כי זה ייקח... לא משנה. לא אמרתי כלום. רגע, וואטה. הבטיחו לי יום אחד. מה, הבטיחו לי יום... אסור לסכם.
לזכור את הסכם הזה. הבטחתם לי יום אחד. ועבר לפחות שבוע כבר. יותר. טוב, אנחנו הולכים לעשות כזה דבר, כי זה הרבה יותר כיף. הנה. אוקיי, עכשיו יש שתי אופציות, או לעשות מלחמה שתעצבן אותי, או לעשות את הדבר הזה. אני אלך על הדבר הזה. למה כזה פירוק איתי? עכשיו זה 15, זה 15, אבל מורד פאוור פוליט וזה. אוקיי, אז 15. אני מעדיף שלא, או שזה יוריד להם פאוורפוינט. טוב, ככה. ואז רציתי לעשות את זה, אז את זה, אבל אין מספיק פאוורפוינט. ככה אנחנו ב-90 ליום. אתה, דאם. דאם. מה קרה שהיה דאם? מי אתה? מי זה הבן אדם הזה? פאוורפוינט. הוא מוסיף לי 7 פאוורפוינט. כן, כמובן. תודה רבה, אני אוהב אותך. אוהב אותך, תודה רבה. תודה רבה. אוקיי. שמים את הקומוניסט, כן. עכשיו אני הולך לעשות את זה. למה? כי זה הכי הרבה, ומהכי הרבה להכי מעט. טוב, אחרי זה אני אעשה מלחמה נגד איטליה, ואז אני אצטרך להכניע את מוסליני הזה. דאם! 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 באמת דאם. הם הורידו לי, הלמה, דאם. אוקיי, אתה תתאמן. כמה זה מוסיף לי? כמה זה מוסיף? טוב, בסדר. טורקיה, יופי לכם. יש לכם את איסטנבול, אתם יכולים להעביר שם דברים. עכשיו שתקו. שקט. וספרד, מי אוהב אותך? מי אוהב אותך, יא מעצבן? אוקיי, שלי. בקיצור, אנחנו שונאים את זאינו. לא, זה לא מה שאתם חושבים. זה ממש לא מה שאתם חושבים, אוקיי? אני לא עד כדי כך, אולי קצת, אבל זה לא מה שאתם חושבים, אוקיי? קצת. מוסליני, אתה עדיין... לא, אתה איטליה, אז למה אתה פה קינגדום? טוב. אתיופ. אוקיי, אתה הולך לרצח את אתיופיה, מה שלקח לי מלא זמן. דרך אגב, אני די גרוע במשחק. כמו שאתם מבינים. כי... כן, אני די גרוע בקיצור. וכמובן שאני שונא את איטליה, כי למה לא לשנוא את איטליה?
דרך אגב, כל זה מוריד לאיטליה, לא לי. ודרך אגב, אני צריך פשוט לכבוש עד לפה, ואז אני סוג של מפצל את איטליה. ואז אני א' אתקוף את הדמוקרטים, נראה לי עדיף, ואז את הסוציאליסטים. אז אני הולך לתקוף את המלוכה. דרך אגב, אם מישהו יכול לספר לי איך מכינים ספינות, אני מאוד אשמח. אז עד אז אתם תראו אותי משתמש בצ'יטים בשביל ספינות. כי אני לא יודע איך להעביר באוויר ולא יודע איך ספינות. אז סורי, כי אף אחד לא לימד אותי, אז שיהיה. ביי. זהו. אם תכתבו לי בתגובות, אז אולי אני אדע. ותיקן. ותיקן. רוצה את כל איטליה. אז דרך אגב, אחרי זה אני לוקח את כל האזור הזה. וגם על הדרך את כל האזור הזה. ואת כל האזור הזה. ואז על הדרך את ארצות הברית וקנדה. וגם את ספרד אני לוקח. כי למה לא לקחת את כל האזורים האלה? Holy see. לא, לא. דאם. נו, מהר. מהר, לפני שהדבר הזה מגיע. מהר. או יופי. עכשיו אני יכול לקחת את זה. עכשיו. תוריד לי. עכשיו אני על 45. הנה, הם לא יכולים להעביר באזור לעדי, זה אומר שהם לא יכולים להעביר חיילים ברומא ובכל האזורים האלה. איזה כיף לי. איזה כיף לי שעכשיו אף אחד לא יכול להרוג אותי. כי איטליה תצטרך להביא, כך לה מלא זמן להביא את שתיהם בזמן שאני כובש את כל זה. למרות שזה לא יהיה, כי גם ככה כל זה הולך להיות שלי. אין מצב שזה לא, אנחנו לא מביאים את זה. אוקיי. איטליה תושמדו. איטליה תושמדו. אף אחד לא אוהב אותך, מוסליני. שתבין, אוקיי? אף אחד. אז שקט. אף אחד לא אוהב אותך, בסדר?
חוץ מהפשיסט. כי אתה הורג את כולם, אז כולם תכלס פשיסטים. אז כן, כאילו אתה עובד בשיטה של סטלין. להרוג את כל מי שלא מסכים איתי. אני ממש קרוב ל100. או דאם. אז לעשות אותו ואותו, ואז מתחילה מלחמה ביני לבין איטליה, וגם לי יש את האנשים שרוצים להיות איתי, שזה כל השטח הזה, כל השטח שלהם. שתכלס נראה לי רוצים להחזיר את רומא ולא את ותיקן, אבל אין לי שם או לאחד את רומא עם ותיקן, משהו כזה. עוד מעט אנחנו על 100. עוד מעט אנחנו על 100. עוד מעט אנחנו על 100. אנחנו על 80 עכשיו. לא על 100, אבל אנחנו על 80. מוסליני, כן, כן, תמשיך להרוג אנשים. אוקיי. וגמר, כן, הוא גמר עם אתיופיה. אפגניסטן. למה, אתם יכולים להסביר לי למה ילד שולט באפגניסטן, כן? אז זה לא... צ'ין, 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 צ'ין. היי, מאו זה דונג. ויש את צ'ק איישק. יש גם את אותו. יופי. הגנרל הזה עכשיו, מעכשיו הגנרל הזה רוצה להיות שלנו. לא זה היה הקטח שלי, הוא נפל. זה כלום. נו, כמה זמן לוקח? כן, ספרד, התפצלה. וואי, הוא נראה מוזר, כאילו. כשאני אומר מוזר, זה באמת מוזר, הוא נראה. כן, ועכשיו אני יכול לקחת גנרלים מאיטליה. גורם להם להיות איתי, זה לא משהו שאף אחד לא עשה אי פעם, כאילו. הוא רוצה להיות איתנו? תודה רבה, יא גנרל טוב. הנה רואים? הוא יצטרף אלינו.
גנרל איטלקי. לא. לא משנה, לא שמעתם כלום, זה לא היה גנרלים איטלקי. מי אתה? גנרל אלכסנדר ווייט. למה קוראים לך אלכסנדר ווייט? למה קוראים לך אלכסנדר הלבן? מה? כאילו אני יודע שיש לי חבר שקוראים לו אורי גרעין, טוב בסדר. אבל עדיין, למה קוראים לך אלכסנדר ווייט? מי זה? אוקיי, אלכסנדר ווייט, מעכשיו אתה בצבא שלי נראה לי, מה שזה לא יהיה. אתה משרת אותי. אוקיי, כן. או. או, 100. שלוש ימים צריך שיעברו, כאילו מה? כאילו, טוב. עכשיו? אולי צריך שאלה ייגמרו. אוקיי, אז טוב. אני אחכה עד שזה יהיה מוכן. אוקיי. כמה זמן? תן לי אותו. אני מביא את הגנרל הזה. אמרתי, זה מביא גנרלים. אוקיי, עכשיו אני יכול, או שאני צריך שהיה לי את הגנרל. לא הבנתי מה אני צריך. אנגלית ועברית שלי מינוס. אוקיי. נו, כמה זמן? הנה, עשיתי זאת. כי השגתי את הגנרל הזה, כן? לא, סתם הייתי צריך טוב. נו, איטליה, אני יודע, מוסליני, אני רוצה להתקומם בך, תמוך.
אל תתאגו עוד מעט. הנה, רגע. עכשיו יש לנו גם בובה. שכמו שאמרתי, אני לא יודעת כמה משהו. רגע. די נסו לזכר. טוב. לאף אחד לא אכפת. טוב, שים לי אותו. שים לי. טוב. בסה, טוב. רגע, נכון. שנייה. אתה. תן לי את כל החיילים. יופי. עכשיו כרגע אני עוד לא אשים לכם אותו. אשים לכם אותו כרגע. למה? כי אין בזה צורך. אוקיי, עכשיו המטרה שלכם זה לחבר את שתי אלה בינתיים. לפלוש לפה לפלוש לצפון. ואז חגיגת הניצחון. מה שנקרא, אנחנו נחגוג על הניצחון על מוסליני הקטן או הקטון. אבל אנחנו נחגוג על זה. זהו. כאילו, חסר לי. אוקיי, אני יכול עוד מעט לכם. כמה קשה זה. כן, ונכון אמרתי שאני גרוע על זה. טוב, נו, תתחילו לתקוף.
זה לא אחרות. תלך עד לפה, יודע מה? תלך עד לפה, אוקיי? אתה... תלך עד לוונציה. אתה... תלך עד לפה. אתה... עד לפה. יופי. מה? אוקיי. אז מה קרה? מוסליני נכנע. אוקיי? אחלה. מוסליני נכנע. עכשיו שנייה. צריכים לעשות איזה משהו. יש הבדל בין עצמם. כל מי שהוא חייל כנס קדימה אתם, כן. לך תשמור על ותיקן. לך תשמור על ותיקן. לשמור על ותיקן. הנה הדמוקרטיה. מי הולך להיות אבל פה? אוקיי, הדמוקרטים עלו לשלטון. אוקיי, יש וכמובן שיש את לוביה, יש אותם, יש פה מלחמת אתיופיה, אני לא אתערב בזה. מה שאני כן מוכן להתערב זה דמוקרטים. הם נכנעו לא, הם נכנעו להם ולי, והם של עדיין. ואז זה להפר את ההסכם. תכלס אני האפיור, אני זה שאשר את ההסכם. אוקיי, מי פה ב-ICP? אוקיי, אף אחד לא יודע מי ב-ICP, אוקיי. משהו שרוצה לך. כמה זמן? כסרנים קומוניסטים. תראו את המלחמות. תעמוד. זה
רשת. זה כעיקרון רק הם, רק הפשיסטים טוענים על בעלותו. איטל יונו בבונו. אוקיי, תירגע, אוקיי. אוי יופי. הרגעת? צריך את המתחזי צרפת האלה. לכם אין אפילו נשיא. כן, טוב. אוקיי, אני עושה את זה, ואז אני עושה את זה. את האמת לא. אוקיי. אוקיי, צריך יותר שומרי דת. קצת יותר. הרבה יותר ממה שהיה לי, מהאחד. זה קצת יותר. קצת יותר משהו. טוב, אני מבין. לא יודע מה אני מבין, כאילו. לא. אתם נכנסים לפה.
הנה, תראו איך הדמוקרטים הולכים לעוף, ואז גם לא יודע, הסוציאליסטים האלה. בואו נראה מה קורה פה. אני או איטליה, מי מנצח? הם לא הורידו לי הרבה, הם הרגתם נוצרים. הם הרגו נוצרים. הם הרגו נוצרים מוותיקן. כן, עכשיו הסוציאליסטים. אחרי כל הדבר הזה. אתה הסוציאליסטים. ובסוף של הסוף נשמור את הפשיסטים. אוקיי. אוקיי, אנחנו הולכים לוונציה. אוקיי. כן, בוא נוסיף טנקים. אם מישהו פולש אלינו, פותחים אותם, אבל אם אנחנו פולשים
ודרך אגב הם ברומא, כי אי אפשר להכניס חיילים שהם לא שומרים, שהם לא שומרים על האפיפיור לתוך ותיקן. אז שמים אותם ברומא. אתיופיה על הארטיקיה. שטח אחד, השטח של הארטיקיה. זה עכשיו הצפון נגד הדרום. או סומליה נגד אתיופיה. סומליה גם אמורה להתפצל, כי עכשיו היא די מתה. במציאות סומליה די מפוצלת. כאילו, מה זה סומליה? אז בקיצור זה... תגידו לי בתגובות איך לנצח בגרמניה את המלחמת אזרחים ועוד איזה משהו. תגידו לי בתגובות גם איך איזה מדינה הייתם רוצים שאני אהיה בפעם הבאה? אז זה בתגובות, תשימו לייק וסאב בזמן שזה טוען שאני למטה, וזהו. תגידו לי מה אתם רוצים, איך אתם רוצים, למה אין שמץ מה אני אומר ולמה אני אומר את זה, ולמה אני אומר מלא דברים. אני לא אוהב לחפור, כאילו אני כן אוהב לחפור, אבל אני לא אוהב בדרך כלל לחפור. תשימו לי לייק וסאב, אבל אין מה לעשות, צריך. אם אתם רוצים לייבים 50 ואני אולי אפסיק, אולי בסימן שאלה. איך קוראים לך? המלך הזה, איך קוראים? ותיטרוניו, שהבן אדם הזה תכבוש כבר את הסוציאליסטים האלה. נכון. הנה עכשיו רואים איך לכבוש אותם. הנה. שנייה. יופי. עכשיו אני הולך להכניע אותך. כאילו שמת את העיר בירה שלך על הגבול. מה אתה חושב שזה יהיה כל כך קשה להכניע אותך? לא נראה לי אם שמת את העיר בירה שלך על הגבול. מה, היית בטוח שאתה לא הולך להפסיד? אז לא, אלוהים איתנו. כאילו שמת את העיר בירה שלך על הגבול, מה חשבת שיקרה? תשים חייל והוא ישמור, כאילו, וזה פיזי. זה לא חייל, אבל אוגדה אחת. והיא תשמור, כאילו... זו אוגדה. אתה חושב שזה ישמור? אז תן לי להגיד לך משהו. זה לא. זה לא ישמור בכלל. לא. תלך דרך זה. אני אוהב ללכת דרך הקצוות. אל תשמע. לא יותר שטח. לא. אלא אם זה פס ישר עושה לי. שהחץ יהיה פס ישר. ואז אני מוכן שזה לא יהיה בקצוות.
הוא המלך, והם איך קוראים לכם? איטליה סוציאל רפבליק. כן, קוראים להם איטליאן סוציאל רפבליק. למרות שהם לא סוציאליים ולא רפובליקנים. הדבר היחיד שנכון שם, אתם כן איטליה. אתם לא רפבליק, שזה כמו... אתם לא סוציאליים. אתיופיה איחדה את כל אתיופיה. זה כאילו... לאזור קוראים אתיופיה, ואתיופיה המדינה. אז... כאילו... נו, אבל... זה... יופי. טוב. אני לא יודע מה זה הדברים האלה. זה חייב להיות טוב. הנה הטנקים שברומא. גם אתה נחשב. אתם, היי, היי. שכחתם מי אתם? יש אותך, ויש אותך, ויש אותך, ונראה שיש גם את כל אלה. אתם הנה, קחו לכם. לא. אמרתי, קחו לכם אחד חדש. וגם על הדרך האחד הזה. יהיה לכם מפקד. יופי. עכשיו, יופי.
לא, הדבר הזה לא היה נגמר. לאיים על איטליה. אוקיי, אנחנו מאיימים. נכון. פלפל סטייט. פלפל סטייט. אנחנו כבר פלפל? כן, אנחנו כבר פלפל. אפיפיור סטייט. מדינת האפיפיור. אנחנו כבר. פה זה פשוט ימין, שזה אומר כאילו בוותיקן שלנו פשוט שהאפיפיור יהיה בעצרים. למדנו מה זה רדיו, מה זה עוד לא, איך, טוב. טוב, כן, אתם לא אני לא דיברתי הרבה זמן, ככה. אבל אתם לא תשימו לב,
כי אני פשוט אגזור את זה בעריכה. גנרלי. טוב. כנסו בהם. מה? What the? נכון. What the fuck? איך הגעתם לשם? ספינות? כאילו, איך? רוצים לראות איך אני מעביר לכם את זה למסך שאני שולט בכל איטליה? הנה, ראיתם? קליל. קליל, כלול, כלל, כולל. אז כן, נראה לי שזה יהיה פרק ראשון. אז כן, יאללה ביי. זה פרק ראשון, תעשו לייק וסאב, תכתבו איזה מדינה תרצו שאני אהיה בפעמים הבאות, תכתבו לי איך לנצח במלחמת אזרחים בגרמניה וזהו. יאללה ביי. כן, אני יודע שיש אוטו-סייב, אבל אני לא 100% על האוטו-סייב. אז כן, ביי. עכשיו